טוב, אני רחל, אני בת 39. אני אימא לשתי בנות מקסימות. עשיתי תפקידים שונים בתחום התרבות עד שהגעתי לכאן. והיום אני פה כבר יותר משנתיים, נהנית מכל רגע. זה להראות שאישה יכולה להיות בכל תפקיד ובכל מקום. ושהרבה דברים שאולי מתקשרים עם נשים, ואגב הם בעצם שייכים לגברים לא פחות, הם נכס. והם לא חיסרון. אני גם בתפקיד הזה שלי מאוד מנסה לעודד ולהראות שאני מאוד בעד הורות, ואני מאוד בעד משפחה, ואני מאוד בעד פיתוח עצמי של אישה. אני לא רואה שהדברים האלה הם דברים שמעכבים, אני רואה שהדברים האלה הם מנוע לצמיחה של אישה במקום שהיא נמצאת בו. אז המוטו שלי כתוב מאחוריי, אם אתה יכול לחלום על זה, אתה יכול לעשות את זה. וולט דיסני אמר את זה, ואני ממש מאמינה בזה. גם חלום קטן, כדאי ורצוי להגשים אותו. לפעמים אנחנו אומרים, החלום הזה הוא אפילו לא שווה השקעה, זה לא נכון. כל חלום אפשר להגשים, וגם את החלומות הגדולים. אני יכולה להגיד שבתפקיד הזה היו לי כמה חלומות שלפעמים ככה תפסתי את עצמי ואמרתי, אני לא יודעת אם זה יכול לקרות, אבל מיד אחר כך אמרתי, זה לא אני, זה לא הגישה שלי, זה יקרה, ודברים קרו פה. אני יכולה לשבת במופע, בסרט, אפילו במופע מחול, וממש להתרגש עד דמעות בסופו של דבר. אבל הכי בעולם זה הבנות שלי, יש לי שתי בנות, וכשאפילו לפעמים בטעות הן ככה מראות שהן גאות בי על משהו שאני עושה, או שטוב להן, מבחינתי זה הכי מרגש אותי בעולם. אני סגנית ראש עיר ללא שכר. אני גם מחזיקה תיק הרווחה ויושב ראש ועדת מניעת אובדנות. בנוסף, יש לי עמותת ידיד לילד. הקמתי עמותה לילדים בסיכון לפני 17 שנה, שחובקת באמת המון אירועים והרבה מאוד פרויקטים בתוך העיר. המוטו שלי זה פשוט נתינה. כל מה שאפשר לתת לזולת, לתת לאדם, לתת לכל אחד שרק רוצה לקבל. מרגש אותי מאוד לראות ילדים שהיו אצלי לפני 17-18 שנה במועדונית, שזה מועדונית לילדים בסיכון, והיום הם חוזרים אלינו בהוקרה לומר את התודה, והם נמצאים במספר מקומות כמו מ"פ בצנחנים, כמו בחור שגמר תואר ראשון בכלכלה. כשהוא בא והוא מסתכל עליי בעיניים והוא אומר לי, הכל היה בזכות עמותת ידיד לילד, בזכות זה שהקמת את זה, זה מאוד מרגש. אני תמיד אומרת שחייבים לחלום, כי לכל חלום, אם יש לנו 10 חלומות, לפחות 2-3 יתגשמו. והחלום שלי הוא שאני אמשיך כסגנית ראש העיר, להוביל, לסחוף את כולם, לעשייה, לנתינה לעיר המקסימה שלנו. ובתחום האישי שלי, שזה עמותת ידיד לילד, אני מאוד מקווה שבכל עיר בישראל יהיה פרויקט שיקרא פרויקט של עמותת ידיד לילד. אני נעמה אנסבכר, אישה, חלק משמעותי בזהות שלי. אני אימא לארבעה ילדים. ונשואה ליאיר, החבר הכי טוב שלי. אני חברה בבית מורשת. ורוב היום שלי מוקדש היום לאהבה. אני חושבת שזאת אישה שמסתכלת על מחר. על המחר של עצמה, של המשפחה שלה, של העיר שלה. המחר שלה ושל בן הזוג שלה. להיות אישה זה לא פשוט. מאוד מאוד קל לטבוע בהיום. בילדים, במטלות, בספקות, בבלבול, בעייפות, בעומס. ואישה שמצליחה למשוך את המסעית הזאת, שיש עליה, בעיניי היא מובילה. כי זאת אישה שאחר כך תסתכל אחורה וגיל תגלה שהמסעית שלה התקדמה קילומטרים. כל יום יושבים פה אנשים על הספה. הרבה מאוד מגיעים עם קשיים, עם אתגרים, עם תחושה שהם תקועים במקום שהם לא רוצים בו. בדרך כלל זה זוגות שנמצאים בקושי. ואני נורא מתרגשת לגלות שאנשים יכולים להשתנות. ובמשתנים במקום שהכי קשה. באופי, ובהרגלים שהם הביאו מהבית, ובמקומות שאפלים אצל כל אחד מאיתנו. הם יושבים פה והם משתנים, וזו עבודה שהם עשו. וזה מרגש, מרגש לראות שינוי, אני חסידה גדולה של שינוי. אני חולמת לשנות את העולם. אני חושבת שאנחנו חיים בעולם מאוד מבולבל היום, מאוד בודד לפעמים, שיש בו הרבה כאב,
ואת רוב הכאב אנחנו מביאים, בני האדם. והייתי רוצה להיות חלק מהאנשים שמרפאים כאב. אני נוי לוגסי, אני בת 17, מעלה אדומים. אני לומדת בתיכון, לקיל ולנאי. אני רוקדת מגיל 6. כרגע אני בימאית וגם בתיאטרון. אני מתנדבת במטרו. אני מנהלת את המזנון. יש לי חלום להקים סטודיו משלי, סטודיו לריקוד. אני ממש חושבת שזה וואו, שלי סטודיו שבנות יוכלו לעשות שם לרקוד וליהנות ולחלום. אישה מובילה בעיניי היא אחת שמטפחת את החלומות שלה, את הקריירה שלה, את המשפחה, והיא גם לא שוכחת לטפח את עצמה. חבר שלי שר ממש יפה. אז כל פעם שהוא שר, אין מה לעשות, אני מתרגשת. תרקוד כאילו אין לאנשים עיניים. לפי דעתי זה משפט שכאילו, בלי קשר אם אתה רקדן מקצועי או לא, זה מאוד חשוב. לא להסתכל על אחרים, מה אחרים חושבים. תעשה מה שאתה רוצה פשוט. תחיה את החיים. נשואה, אם לחמישה ילדים מקסימים. מנסה כל הזמן לחלק את הזמן שלי בין העשייה הציבורית למקצועית למשפחה. אני בתפקידי הראשי מנהלת אגף מערכות מידע, אחראית על כל המחשוב והטכנולוגיה בעירייה ובעיר כולה. ותפקיד נוסף הוא יועצת ראש העיר לקידום מעמד האישה, ששם אני בעצם אחראית על כל מה שקשור לקידום מעמד האישה בעיר, יושבת ראש פורום הנשים. להיות אישה בעיניי זה בראש ובראשונה להיות אם ורעיה. ולהחזיק בית למופת, יחד עם זאת, לדאוג לעצמך, לקריירה, להגשים את כל החלומות שלך בלי שום מגבלה. המוטו שלי בחיים זה בראש ובראשונה לעשות למען אחרים. מוטו אחד נוסף שמוביל אותי במהלך כל השנים האחרונות שאני עובדת זה יגעת ומצאת תאמין. אין משהו שעומד בפני הרצון, אפשר בעצם לעשות כל מה שאנחנו רוצות לעשות. לקבל הערכה. מהמשפחה שלי, על העשייה שלי, זה ממש מרגש אותי. ואם אני עושה איזשהו פרויקט גדול ואני שומעת ככה, עוצרים אותי ברחוב, אומרים לי, וואו, איזה יופי, איך נהננו, זה עושה לי את זה. נותן לי כוח להמשיך. אני שרית שלב, אני בת 36, אני אמא לשלושה ילדים, נשואה, מורה לחינוך גופני ומאמנת כדורגל. להיות אישה מובילה בעיניי זה לדבוק במטרות שאני מציבה לעצמי. להתמיד בהם, ללכת אחר הלב שלי, שאיפות, ולעשות דברים שלא עשו אותם לפניי. אני אוהבת לפתוח את הדלתות האלו, להוביל את החלום שלי קדימה ולהתקדם. נראה לי שזה מחשבה יוצרת מציאות, לחשוב חיובי יהיה טוב, לקחת אליפות עם קבוצת הכדורגל שלי של ביתר מעלה אדומים, להביא אותם הכי גבוה שאפשר. לעלות על המגרש כל פעם מחדש, לקדם את הבנות. יש לי גם קבוצת ילדות, לראות אותן מתקדמות ושואפות ומשחקות מול בנים ולא רואים הבדל. אלו הדברים שמרגשים אותי, לראות את הבנות מפקיעות גול, לנצח משחק. וואו, זה דברים שבאמת מעיפים אותי למעלה. אני בת 67, בדרך ליציאה לפנסיה. אחרי הרבה מאוד שנים של עבודה, גם במשרד החינוך, וגם במכללה, וגם בעירייה, וגם במתנס. נשים מובילות הן נשים שלקחו על עצמם איזשהו נושא בתחום החינוך, בתחום החברה, בתחום הקהילה, והצליחו לסחוף נשים או גברים סביב הנושא, אבל הן צריכות להיות נשים שבהחלט יש להם את הכישורים המתאימים, אם ברמה האישית או ברמה החברתית, לסחוף אחריהם נשים אחרות, פחות פעילות. המוטו שלי בחיים הוא ליצור לכל אחד שאתה פוגש איזשהו חיוך על הפנים, בגלל איזושהי אמירה שאתה אומר. דברים מאוד מאוד קטנים, שבשביל הבן אדם ששומע אותו, הם עולם ומלואו, והוא יכול להיות שמח ומחוייך כל היום. הדבר הכי מרגש אותי וגם פעלתי, אני מקווה בהצלחה גם בשנים האחרונות, זה החיבורים השונים בין אנשים. אני חושבת שהמחלה של המאה הזו זו מחלת הבדידות. אני יודעת שגם במעלה אדומים יש הרבה אנשים שלא משתתפים בפעילות ובעצם יושבים כל היום לבד. והתפקיד שלי, כמו שאני ראיתי אותו בשנים שעברו,
זה ליצור חיבורים בין אנשים שאולי היו נשארים לבד לו לא הייתה כל הפעילות שלנו. וראיתי את זה באופן אמיתי וממשי, וזה מאוד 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 ריגש אותי. אני מעיין מור, ילידת מעלה אדומים, מחברת מועצת עיר, מחזיקה בשלושה תיקים, תיק הבריאות, האנשים והאקדמיה והסטודנטים. וחוץ מזה אני עובדת בהסתדרות הציונית העולמית, אני אמונה על תחום המאבק באנטישמיות ועל אתר האינטרנט שלהם. אישה מובילה בעיניי, זאת אישה שמוצאת את האיזונים הנכונים לה, לעצמה. מצד אחד להיות אשת קריירה, מצד שני אשת משפחה, ולא שוכחת את עצמה גם על הדרך להשקיע בעצמה ובסביבה שלה ובמה שהיא אוהבת. המוטו שלי הוא, אהיה השינוי שאתה רוצה להיות בעולם. האמת היא שזה גם מה שככה מוביל אותי. אם אני בראייה שלי חושבת שצריך להיות שוויון הזדמנויות בין נשים וגברים, ואני חושבת שנשים צריכות להיות בעמדות מפתח ולהוביל, אז אני חושבת שזה קודם כל צריך להיות, להתחיל בעצמי. וזה גם אחד הדברים שככה מניעים אותי בתוך העשייה הציבורית לרצות להתקדם. האמת, החלום שלי שסבא וסבתא שלי וסבתא שלי יזכו לראות את הילדים שלנו בעזרת השם שיהיו. My name is Tanya Gusovsky. We emigrated to the United States about 45 years ago, lived there for about 40 years, and then made Aliyah about 5 years ago. And we immediately came to Maale Adumim because we had friends here, and we visited Maale Adumim and thought that it would be a very good place for us because it offers both the English-speaking and the Russian-speaking community, and our children live not far away from here in Mitzpe Yerichon. To me, being a woman who is a leader means to lead with one's heart, to be able to connect to a multitude of perspectives and people, and to use our gift as women to connect to people. To see people all over the world living in peace, basically, resolving all the terrible conflicts which are going on, getting over the global crisis which seems to be going on all over the place. And it necessarily implies changing one's consciousness. It's not an easy process, but I think it's the only hope for all of us. To change our own perspective and to achieve peace within.